ואם היה לי את הכסף, עכשיו, כמה אנשים ראו את ההצגה בחינם? שטן, המון, המון. מאות, מאות, היה לי אלפי לראות אחר. אתה הזמנת המון אנשים, מה אתה רוצה? גם אני הזמנתי, ואני לא שניתי בסדר, אבל גם מספיק, עכשיו... אבל יש אנשים ש... מה זה יש אנשים? מה זה? אם לך היה חנות נעליים, כן? והיה לך הרבה חברות, מה זה אור? מה זה כולו לו כסף? אתמול הוא ירק את סבתא, ונועם מכיר אותו. נתן לי כרטיס הזמנה, נועם? אפילו לא חשב בכלל להזמין אותי לזה. איזה נועם? נועם סמל. נתן שם למישהו הזמנה שבא, נועם, שמע, מה זה? מה זה אור? מה זה? זה תיאטרון יותר יקר מחנות נעליים. אור. טוב, אבל... מה אבל מה? כבר נכנס לתודעה של הקהל. בתיאטרון. שום תודה, לא מקבלים את זה, לא אף תיאטרון לא מקבלים, גם פה לא מקבלים. למה? זה לא בכל התיאטראות ששחקן מקבל, תראה בבימות, שחקן מקבל זוג כרטיסים לחודש. זוג כרטיסים לחודש זה אפשרי, זה לגיטימי, מה זוג כרטיסים לחודש זה כלום? נו, אז בחישוב כללי, כמה אנשים היא הזמינה? כמה אני הזמנתי? תשאל אותה כמה היא הזמינה, היא 150 הזמינה. אני? בטח. מה איתך? מה זה מה איתי? אתה יודע שטויות. איך? מה איך? אתה הזמנת 100 איש, מה זה מה איך? מה פתאום? מה פתאום? אני הזמנתי לבחורה. מי שהזמין הכי הרבה זה אתה. אתה מדבר שטויות בחייך. אתה לא זוכר. מלאכה מותר. אז כמה הזמנתי? עשרות אתה הזמנת. 30 אנשים? נו, 30 אנשים זה כבר 300 לירות, אתה מבין את זה? זה לא 150. 300 אתה, 300 אני, 300 מיכל. מה זה? זה 1,900 לירות. אני איזה 150. אני לא מבין, זה גם פוגע לך בכבוד, אתה עובד בחינם, אני לא מבין, אתה רוצה לשחרר בחינם, כסף? אתם מתכוננים את כל הסרט להעביר במריבות? שאני אדע רק. לא. אתה כבר מצלם. בגלל זה אני חתם. בסדר גמור, אתה לא נדבר. תגיד כל מה שאתה יפה רב, תגיד כל מה שאתה יפה רב. רפי, בשביל שלא יגידו... זה מרקסיסט קטן. בשביל שלא יגידו שאני היפה היחידה בקאסט. לא, את לא נוכחה ממש, רק את הפאנית שלי. מיכל טל, זמרת ורקדנית לשעבר בלהקת כרמון. רפי גרנות, חיפאי, בעבר איש צמד דרום. אמנון ברנזון, בן קיבוץ כפר גלעדי, מפיק. הערב מתקיימת הצגת ה-560 של השטן ואשת העיקר. זוהי ההצגה האחרונה, ועדיין עושים חזרות. שם על עץ גבוה הגוזלים שלושה, שם על עץ גבוה הגוזלים שלושה, מזמרים צ'יפצ'ים מצייצים, צ'יפצ'ים גוזלים שלושה. אז אמרה האמא אל נסו לה, כך אמרה האמא אל נסו לה, אם נסו צ'יפצ'י עוד תראו, צ'יפצ'י אז אמרה האמא. הם גם לא הקשיבו גוזלים שלושה, הם גם לא הקשיבו אפולה קושה, אף מוצר צ'יפצ'י התעייפו, צ'יפצ'י גוזלים שלושה. בשואה דרגה ואותה תרב, בשואה דרגה את שלושתה תרב, האחד צ'יפצ'י השני, צ'יפצ'י השלישי גם כן. הסיפור שלנו חינוכי נורא, הסיפור שלנו חינוכי נורא, אם אינכם צ'יפצ'י אז עשו צ'יפצ'י, מה שהיא אמרה. אני חומק לי בצידי שבילים, אורח בסתר הלילות. היי שלום יפה שלי, מתי שוב נתראה, מתי מתי? ארוץ קדימה, קדימה, כי הם שוב עלו עליבותיי. אומרים הם
שאני הוא שיריתי בשוטר, אך לא יריתי גם יריה אחת. אבל אם ימצאוני כאן בדרך מסתתר, הם יחסלו אותי ללא משפט. היי שלום יפו שלי, מתי שוב נתראה, מתי מתי kemi kabarad im lo atliach lavor halayla et hakul machar met timzeuni bamorad ay shalom yafo sheli nidme shehem ibdu et ikvotai harutz kadima kadima vaday od nitrae vaday vaday קולות, קולות רודפיי. היי שלום הם לברי, שילחו את הכלבים, והכלבים קרבים ישר אליי. היי שלום יפה שלי, האם עוד ניפגש ודאי אולי? אינני רץ עוד, בואי אמא, כי הכלבים נושכים בערבה. ללהקה אין בית משלה. בית קפה בצפון תל אביב משמש להם משרד ומקום מפגש. מה הנפלא הוא שאתה זוכר את הרפי, את האוטו שבאנו להמיס את כל התפרה. אז אדם אמר, מה יהיה? איך זה יעלה על האוטו? על שברולט קטן ומסכן. שלוש שעות עמדנו להכניס את הכל, יאללה, ועוד אנשים. איך יסו אנשים? גם? גם קוקי יסו, גם באוטו. בתיאטרון כיס? עושים כולם בפרייבט אחד. ללהקה אין אולם משלה. לכן עודדים הם על פני כל הארץ. הפעם נוסעים לבקעה. להופעה בהאחזות מכורה. שמעון, מנהל ההצגה, לא עובד קשה הערב. מופיעים על מגרש כדורסל, ללא במה. עליו רק להכנות את מכונית התפאורה, שהפעם תשמש כתפאורה. ועוד אין לי נעל עם פול. לילה לילה מול הנרי ישבה אחר אור, ותפרה לו מגפיים של טיפה וזוג נעליים מאור. אנה נתחתן עכשיו, לבושך כולו הדור. איך אוכל ילדתי לסתך לי לאישה ועוד אין לי בית לגור. בוקר בוקר בדרכים היא בחרה את כלי ביתה, וקילחה את מחלפות ראשה וקנתה לחייל בקתה. אנה נתחתן עכשיו, כל קרוביי בראשם לנדים. איך אוכל ילדתי לסתך ובביתי אישה ושישה ילדים. טוב, אנחנו קודם כל נורא רוצים לתמוכם על תשומת לב היפה שגיליתם במשך כל המופע. עכשיו, אחרי שהתכנסנו פה, בואו נראה גם לכם מה שזה כישרונות להציע לנו. יש לנו שיר, זה יכול להיות שיר גם לכל שאר הגרעינים. חיבר את זה ויקי תבוא, אחד מהגרעינים שלנו, פלוס יוסי בחר מילים. Oh,
בשעת שקיעה, רק אל תמצא את כל החברים, ולא קשה לראות שהם כולם דברים, כי ככה זה פה בגליל. קצת קשה להאמין, אף חבר כלל לא חשב שאת המקום יואב. כאן לא סופרים את השעות, אדם הוא אדון לזמן, וטוב לחיות רק אהבה לעוד עתיק יומין, תביא אותך לפה ישר אלינו לגרעין, כי ככה זה פה בגרעין. קצת קשה להאמין, אף חבר כלל לא חשב שאת המקום יואב, כי ככה זה פה בגרעין. זה קצה של להאמין, אף חבר כלל לא חשב שאת המקום יואב. כל הכבוד. אני מציע שעכשיו אנחנו נשאיר לכם משהו שיר מאוד מאוד יפה, פדרו ערפי, קח את הגיטרה. זה גיטרה. שיר אמריקאי, מוצא ספרדי. חרש, חרש, שוב נוגנים את הרים, זו הגיטרה של פדרו שוב שרה, פורטת אישם להרים. אגדה עתיקה מסופרת בכפרים שעל גבול מקסיקו, ומדור לדור היא עוברת, וכל אב ילחשנה לבנו. אגדה על בחור שמו פדרו, שהיטיב על גיטרה לפנות, ושיריו לכל גבר הרטיטו, והפעימו ליבות נערות. חרש, חרש, שוב נוגנים מיתרים, זו הגיטרה של פדרו שוב שרה, פורטת אישם בהרים. בכפרים של דלות ושל עוני, בבקתות של רעב ומחור, הוא סימר על שוויון ועל חופש, ועל יום השחרור הקרוב. הם שלפו חיילים וז'נדרמים, וציבו לתופסו חי עומד, חמק ביתו הגיטרה, ויצא למדבר הלוהד. חרש, חרש, שוב נוגנים מיתרים, זו הגיטרה של פדרו שוב שרה, פורטת אישם בהרים. זה היה בשמיני לאוקטובר, בכיכר מול דוכן הנרות, הם גילו לפתע בחושך, ונקבו את גופו בצרורות. אך אומרים שעדיין כל ערב שוב עולה ממרומי הגבעה, מנגינה עצובה ומעוררת, הנוסכת עידוד ותקווה. זו הגיטרה של פדרו שוב שרה, פורטת תקווה בחלום.
כן, כן, זה רגיל. מה זה המקום הזה? זה עיירת פיתוח. זה היום הופעה במסגרת של אמנות לעם. יש לי בקשה מאוד מאוד חמורה מלפניכם, הצגה טובה. למרות שהקהל פה עלול להיות קשה קצת. פעם היה הרבה יותר גרוע, אבל הם בסך הכל, כשמתייחסים אליהם יפה, אז הם בסדר. תשמע, היום אנחנו נעשה הצגה בלי הפסקה. כל הקטעים הכי קליטיים שיכולים להיות, כי התחילה עצמה תהיה כדי קצרה. חבר'ה, שימו את זה על הבמה. על הבמה אולי איך... על הבמה, תשימו ובזהירות, לאט לאט. שאני אעלה לך? תראי לכך, תגיד לי, ישר, ימינה, שמאל? ישר, יש לך מרכז. מרכז, יש לך ברזייה. ברזייה? ברזייה, אתה רואה ברזייה? מה זה ברזייה? ברזים? כן. ברזים, נו. נו, ו? אתה עולה במדרגות. אבל לא יודע, ישר, נו, הגעתי לברזייה, מה אני עושה? מרכז. אתה הולך ישר, ישר. כן. נו. אתה עולה במדרגות. אתה הולך ישר. עולה במדרגות וממשיך ישר, יש לך חנויות. במרכז. כן, ושמה? שמה אני כבר? טוב, אני כבר. שמה אתה שואל את שבירה. בסדר, גם הוא יופי, תודה רבה. שתהיו רק בריאים. נו, אתם רוצים? נמשיך? יאללה, בואו. שמעון מגיע לאור עקיבא לפני השחקנים. אחרי הצהריים הוא מארגן את בטלני העיירה לעזור בהקמת הבמה. אמצע יש? לא, עכשיו יש לי. טוב, לאן לקחת? רק שנייה, רק שנייה. לא, אתה תמיד מסתדר אתה, 100%. נו, עזרו לך עבודה על הכיפה. הם עזרו לי, עזרו לנו. מה העניינים? הכל בסדר, נו. יפה. גמרנו הכל. מה יש חבר'ה נחמדים פה, עזרו לי. זהו. הכל היה בסדר? שמע, הרכז תרבות הגיע? הוא היה פה והלך ויבוא עוד פעם. אתם גם תהיו בצגה, חמודים. עזרתם על הכיפה, פשוט בשורות הראשונות לא להפריע אף מילה. חס וחלילה, חס ושלום. למחוא כפיים אחרי כל שיר. לא לדבר ביניכם בכלל. חס וחלילה, חס ושלום. בחדר ההלבשה של המרכז הקהילתי, עורכת מיכל בחינה מוקדמת לשיר קורדי עממי שבדעתה לבצעו היום לראשונה בפני קהל. לא הרחק יש חורש נסתר, וחיוך שלח
נשמנתי כמו הר. אמא לא סיפרה לי דבר. היום, בדרך להצגה ה-300 במספר, יודע אמנון, שהוא גם המפיק, שיש לו שלגר בטוח. מצאתי מהאוטו. תיכנס בבקשה, אדון גנות. אתה אומר, אם זה אנחנו נוסעים? אתה אומר, כן, זה הפרייבט שלי. אז הוא התפטר על כל העניין הזה של השטן, והלך לברר מיד מי זה אדון ברנזון. אמרו לו, זה חמוד שאין לו כסף, הוא נכשל לו בזמן בהפקה רצינית מאוד. אם אתה יכול להימלט, אז ברח. כל עוד נפשך, אוף. אוף, אופון. טוב, רפי, זה סיפור לא קצר, אתם יכולים לצאת לנוע קצת. מיכל. מה קרה? רפי, צא. מה את מבינה בזה? זה הלך פה... אולי אני יכולה לעזור? תצאת פה... רפי, זה מקום... תשמע, תבואו על השיעור בקצת. אני לא מתאר מסתדר. בואו, נשב כאן מתחת לעץ. נסוע. עובד סנדוויצ'ים וחס. הבגה? אתה עושה חזרה על גייצל? כן. אתה זוכר את המילים? כמעט, פחות או יותר. בכל ימי חייו בשקט גר שם, אך יום אחד החליט, הגיע כבר הזמן ללכת להציץ מה יש בוורשה. בבוקר מן הבית התגנב, אמר ברכה וחיש הרים הברך, אך אחרי שעה אוי גצל התעייף, החליט לישון קצת בצידי הדרך. אולם לפני שהוא שכב, הקפיד לחלוץ את נעליו. שחר תומן, כך מכוון, לעבר ורשה כמובן. אך לא חלפה שעה קלה, עברה בדרך עגלה, והיא הפכה מבלי מייסים את כיווני החרטומים. הפכה שוב לחלם, וכאשר הקיץ רב גצל משנתו רק רבע שעת הצהריים, והוא המשיך לצעוד אל הכיוון אותו הראו לו חרטומי הנעליים. הלך כשעה פתאום ראה, הנה רואים את ורשה המהוללת. עמד והשתומם, אף פעם לא ידע שוורשה זו דומה כל כך לחלם. אותו ההר, אותו נהר, אותו בית כנסת בכיכר, אותו גבאי, אותו הרב, אותו חיית, אותו קץ. מה? אפשר לנסוע? זהו, תוקן. אוקיי. את באה? אתה מוכן לעשות? או שאנחנו בדרך חזרה, אנחנו ניקח אותה. לא. בחדר האוכל של הקיבוץ כבר ממתין הקהל, אך במטבח עוד לא גמרו על כסף. אני אומר לך, אתה חייב לנו הצגת הרצה ב-850 לירות. תשמע, רוצה שתשמע. מצלצלים אליי גוש זבולון בפסח, ואני אומר להם, הרצה בפסח, בהרצה, שלושה קיבוצים, נותן לכם את זה ב-1,700 לירות.
פר גלעדי המשק שלי שילם 1,700 לירות, אה? ביום בפסח, ודווקא שילם 1,700 לירות גם כן. הצגות הרצה נתתי להם, בדרך כלל בפסח אני יכול למכור גם לחצור כפר יהושע, גם 3,000 משלם לי. העיקר, לא, זה הרבה כסף. טוב, הביאו בפסח לשלושת הקיבוצים האלה קשקוש בתחת, משהו, אני לא יודע מה איזה דרג שמכר להם ועד הפועל. תשמע, עקיבא, אני משלם פה 7 משכורות. מה אתה חושב? תשמע, אתם הקיבוצים חיים על הירח. 1,100 לירות אני יכול לשלם בשביל הצגה כזאת. אנחנו חיים על הירח. כן? קרוב לירח, אנחנו... קיצור, 1,100 לירות זה מילה אחרונה. אנחנו גמרנו. אתה רק תצטער. קיבוץ אילון מתווכח עם אזרח פשוט על 100 לירות. אתה חוזר על עצמך, אבל אני מסביר לך שעד פה זה יותר מדי גבוה. היה לפני בערך 50 שנה כשעמדנו רועדים בחתונה והיום לי אין הרע אתם רואים ו80 והיא 70 בזמן החתונה והחיוך מרגילינו השיתוך אינו שיתוך אז החלטנו נתגרש בלי עניין כן אבל עד שאתה זז כבר יש לי ומביא בקבוק של גומי לחימום פעם החימום היה יותר נעים אך הוא 80 והיא 70 לפעמים כשעצוב קצת על הלב נזכרים שאוטוטו הוא מתקרב ואז קצת גם נצמדים כל זמן שעוד חיים ושמוני והיא אתם יודעים גבעם שלי נרטב הוא נחמדים שלי מה עשית איתה? יש לי מזכיר לקיבוץ רפי, אתה מוכן לבוא לעזור לי? מה קרה? בכלל, אני מבטיח את הפעם שאני לא מסתכל, מותק אני מסתכל הגב שלי עוד לא רואה לא, יש כאן כל הזמן עוברים כאן אנשי הקיבוץ תעזור לי, מה? תעשו את החולצה מה קרה? ואני אוכל ללבוש לך את החולצה איזה חולצה? תחזיק את החולצה הזאת בצורה כזאת תסתיר לי רגע, למה לא היה כמותה? ואל תציץ אני לא אתחיל להתלבש אם אני לא מסתכל. תסובב את הראש ככה. תודה רבה. תרים. נו, נו, נו. תרים. רפי, זה לא יפה מצדך. לא בכוונה. אני לא... אני לא פה משהו לאכול. הייתי אוכל איזה פרה קטנה. ואיזה שעה יוצאים מחר להופעה? אני מקווה בשבילך שהיום לא יהיו זבובים, אבל לי קרה מקרה פעם. מה היה? באמצע הופעה נכנס לי זבוב. זה היה בשביל אליה גולדברג, אז היא הייתה עוד חדשה, הגיעה מחוץ לארץ, הגברת טל, הייתה בסיבוב עם קרמון. בקיצור, אני חושב שזו הצגה שנייה או שלישית, הופענו בהרסות נחל, והגברת עומדת עם גיטרה, וענן של זבובים. אתה מבין, תמיד הבמה היא בצד של המטבח. אתה מבין? ומשם הם מגיעים, אתה יודע למה. והיא נתנסו לגבר עזבו. בגלל הניקיון. בגלל הניקיון, כן. קודם כל, חצי שעה היא עסקה בכלל בגירוש הזבובים. אז אמרתי לה, ככה, הנחה שלה, מיכל, זה לא ייפסק, אז תמשיך את ההצגה, the show must go on. עם הזבובים, מה למה? אתה תנסה לעמוד עם גיטרה על הבמה, בלי יכולת לגרש זבובים, ונראה אותך. אבל איך אפשר להשאיר כשזבובים נכנסים לך לפה? לא יודע, צריך היה לעשות פליט אולי. מה בקשר לפליט? אז היא יצרה את ההצגה, זה הקשה פליט.
אמרתי להפליט שמי את מוטה גלף, צריכים לנסוע לביתה, אורי, תמשיכי את ההצגה. פה שהיא פתחה את הפה, נכנס לזבוב, מה זה זבוב חולדה, לתוך הפה. הקהל רואה על הבמה רק את השלושה, אך מאחורי הקלעים מסייעים להם אנשים נוספים, כמו המתרגם והעורך דן אלמגור. ביישובי עולים אנחנו מקפידים לא לתת להם את הקטעים הלירים, אלא את הדברים הקליטים, אז הם מגיבים. היינו בשדרות, קיבלו את זה לא נורמלי. גם הקטעים היותר ככה מפולקבים? כן, זה מבין. מעניין של יושינקה, שזה כבר מושלם ברדיו, קיבל שם מחירות קטעים לא נורמליות. משום שהם... לא, כי יושינקה זה דווקא שיר פרובלמטי, כי יש ערים שאולי לא כל כך... לא כל כך... קווים יפה דברים, אבל עולים חדשים מרוסיה. שב הביתה אחרי שנים רבות כל כך יושינקה, יושינקה או היכן את יושינקה ושב אלייך יושינקה מדוע לא חיכית לו בסוף ההצגה, המתקיימת באולפן לעברית של עולים חדשים, מזמינה משפחה מרוסיה את כל הצוות אל דירתה. צריך להגיד תודה רבה שבאו כל כך הרבה אנשים לארץ. אדוסלון, אדוסלון, דבוס מר המנשן נחצה. אז זאגוס מר המנשן, זאגוס טחקן אסלון. הארץ תהיה חזקה יותר, הם יבואו יותר. ערבים לך. יזוב תשגית. בסדר, אני עכשיו, אנחנו מחפשים
שירים רוסים יפים, שירים, שירי עם. אם יש לכם איזה שיר יפה בשבילנו, שאת יכולה לשיר. תשירי. מתי אוכל לעוף כמותם? האגורים עוזבים, יוצאים אל הדרום החם, מתי נוכל לעוף כמותם? אני נושא עיניי לעננים, האגורים שטים ההמונים, עפים אל הדרום החם, מתי נצא בהמונים אותם? האגורים עוזבים, עפים אל הדרום החם, מתי נצא בהמונים אותם? אל השדה ולרגלו עצמי נכתב דומם, ריסה שלום לכל אחי משם. את מוס אגור, ולרגלו עצמי נכתב דומם, ריסה שלום לכל אחי משם. אם בו הקור האגורי מוסדים, אם בו אבי שבים, האגורים שבים, חוזרים הם עם חלוף הקור, אנחנו אם נצא כבר לא נחזור. האגורים שבים, חוזרים הם עם חלוף הקור, אנחנו אם נצא כבר לא נחזור. וכל טופים בחצות
סוטרות אורי אורי, וכל טובים בחד סוטרות אורי אורי, וכל טובים בחד סוטרות יצא הערבות לראות טוב חזר ממחזים אבולה אל תודה. לא הכרתיך בני הטוב אורי אורי, לא הכרתיך בני הטוב אורי אורי, לא הכרתיך ילדי הצח כי השתנית בקרב כל כך. ג'וני חזר מן החזית אבולה אל תודה. באוקטובר 1973, השלושה אינם מופיעים יותר יחד. אך במסגרת שירותם במדור הווי ובידור שבצהל, הם חוזרים להופיע לפני חיילים. ובשדתנו גברים ילכו, ואת בנינו שוב לא ייקחו. רק אז נשיר בקול גדול, הבו לאל תודה. בהזדמנות זאת, אבי גם יקבל שי מהפלוגה. אבי, קדימה. אנשי פלוגה צנחנים שזה עתה השתחררו, מזמינים את השלושה אותם הכירו בתקופת השירות לשיר במסיבת השחרור שלהם. ארכנת ראשך מכאב, ארכנת ראשך תום, דו לי כי בוקר מותך קרב. הייתה לי אישה קטנטונת, הייתה לי אישה תמה, הייתה לי אישה שמנמונת, עם ערב הנה אלמה. ארכנת ראשך תום, ארכנת ראשך בכאב, ארכנת ראשך תום, דו לי כי בוקר מותך קרב. יצאתי להר עם ערב, חיפשתי אותה סביב, מצאתי אותה לפתע בוקרת היא עם סטיב, עם סטיב. ארכנת ראשך תום, דו לי ארכנת ראשך בכאב, ארכנת ראשך תום, דו לי כי בוקר מותך קרב. הגשתי בלט בחושך, שכבה עוד לצידון, שלפתי סכין נחושת, נעצתי לתוך ליבה. ראי על נתנודו ודקי קרוב הקץ, מחר עם עלות השחר ודאי תלה על עץ. על עץ ארכנת ראשך תום, דו לי ארכנת ראשך בכאב, ארכנת ראשך תום, דו לי כי בוקר מותך קרב. ארכנת ראשך תום, ארכנת ראשך בכאב, ארכנת ראשך תום, דו לי כי בוקר מותך קרב, כי בוקר מותך Amen.
בדרכי האבק, נתנו הרבה וגמרנו מרחק, ואם נהלתם מזו התוכנית, נשמח לחזור עליכם בשנית. נו, אז שלום, היה פה נעים ושלום, תהיו לי בריאים ושלום, לדרך נצא אך תמיד, בשמחה נתראה, אך תמיד בשמחה נתראה, אך תמיד בשמחה נתראה.